כן. לא, הוא כבר פה אבל. כן, אבל הוא נהנה ממנה. אה, אין בעיה, בכיף. טונית. טונה. לא, זה פלמיד אחי. לא, טונה, טונה. תביא אותה, נראה מה זה. טונה. הנה. טובה. אתה רוצה לקחת? לא. מי שרוצה לקחת? אני לא. לא. אני שחררתי את שלי. אין מה לעשות. כל הכבוד, רפה. כל הכבוד, אחי. תודה. אתה רוצה להעיר משהו? לא. Let's go.